טוב, אנחנו אצל הבחור הנחמד שלנו, משה, הלקוח שלנו, עושים פה טיפול שורש עם אספירלה, נכון? אספירלה מיוחדת לשורש. שחררתי אותו. כן? יופי, כל הכבוד. הנה, תראה איזה ירידה יפה, תראה איזה ירידה יפה. תראה איזה ירידה של מים יפה, משה. אני הולך להיות בחוץ. לא, תשים לב פה את השוני, מקודם זה לא הלך ככה. טוב, אנחנו נכנסנו פה עם לוקט שורש, דיזה שורשים עם הלחץ מים של המשאית שלנו. פירקנו את השורש, אנחנו רואים פה חלקים מהשורש ברצפה וכל השורש התפרק, הכל יורד. בוא רגע, תראה מה נכנס לקופסת ביקורת, נקה לי שם את הכל מהקופסה. רגע, עכשיו נעשה, אבל קודם תעשה שם את הלכידה של השורש. יש לנו את המצלמה פה שלנו, ויש פה את הבריכה, יש פה ירידה של מים, תראו איזה שורש תקף פה את הבריכה, יא ורדי, ממש כמו קנאביס רפואי. איזה ירידה יפה יש פה, ארתור! ארתור! יש פה ירידה יפה של מים. טוב, אני אצלצל אליך, תענה לי. אנחנו פה עם רחלי, הנה החברה שלנו שרית והלקוחה שלנו נחמדה. יש פה את שוקי הכלב. קצת מצב רוח והומור תוך כדי העבודה, זה עוזר הרבה. אנחנו פה עם רחלי שלנו. עכשיו ניר וליאן, שירותי דיור בע"מ, להחזקות מבנים ומוסדות וחניונים. הזמנות חייגו 1-800-300-093, עופר, שירותי ביוב בע"מ.